שלום רב, היום אנחנו הולכים לעשות הדגמה של התקנה של SQL Server 2012 Evaluation Edition, למרות שאת רוב שלבי התקנה תקפים גם לשאר הגרסאות. אוקיי, אז מתחילים. נקליד את הכתובת להורדה של קובץ ההתקנה שנמצא במדריך המצורף גם כן. אנחנו נכנסים לאתר של ההורדה ומתבקשים להוריד אחת משתי הגרסאות, 32 או 64 ביט. בעצם הגרסאות האלה זה גרסאות שמערכת ההפעלה עובדת איתן והן חשובות למהלך ההתקנה. איך נדע איזה גרסה מתאימה לנו? בפשטות, ניגש לשולחן העבודה, נקליק כפתור ימני על המחשב שלי או על קומפיוטר, Properties או מאפיינים, תחת System Type נמצא 64 ביט, זאת אומרת שהמערכת שלנו עובדת על 64 ביט, לכן אנחנו נרצה להוריד את הקובץ של 64 ביט. נחזור לאתר, יש לנו שתי אפשרויות, אנחנו עובדים על 64 ביט, לכן נוריד 64 ביט, נבחר את השפה ונלחץ להורדה. לאחר שההורדה הושלמה נוצר לנו קובץ לפי הגרסה שהורדנו. הקובץ הוא בסיומת של ISO. סיומת של ISO זה בעצם קובץ שנועד להתקנות, ויש לנו כמה דרכים לפתוח את הקובץ הזה. נדבר על הדרך הפשוטה ביותר. קובץ ISO זה בעצם קובץ מקובץ כמו הסיומות zip ו-rar שאתם מכירים, ולכן עם תוכנה שפותחת קבצים מסוג זה נוכל לפתוח גם את קובץ ההתקנה. כפתור ימני, אני משתמש בו בתוכנה שנקראת 7zip, תוכנה חינמית, ונקליק Extract. ברגע שחילוץ הקבצים מושלם, נוצר לנו תיקייה עם השם של ההתקנה. נפתח אותה ונחפש קובץ שנקרא Setup. דאבל קליק עליו. ברגע שמסך ההתקנה הופיע, נלך לטאב שנקרא Installation, ונלחץ על האפשרות הראשונה New SQL Server Standalone Installation. המערכת עושה בדיקות לכל מיני רולים ודברים שהיא צריכה למהלך ההתקנה. אין לנו בינתיים מה לעשות, פשוט נמתין. המסך הבא נותן לנו לבחור בין אפשרות של Evaluation, זאת אומרת גרסה למספר ימים מוגבל של 180 יום, או אם יש לנו רישיון, אז אנחנו יכולים להקליד את הרישיון כאן. אנחנו נבחר כרגע באפשרות של Evaluation ונתקדם. יש פה תנאי רישיון, אתם מוזמנים לקרוא. אני כבר קראתי אז אני מאשר. זו האפשרות היחידה שצריך לסמן כאן. במסך הבא ה-SQL יודיע על עדכונים נוספים שיש לגרסה שאפשר ומומלץ להוריד. נאשר לו ונתקדם. לאחר שההתקנה הסתיימה להתעדכן, מופיע לנו המסך הבא. בעצם זה בדיקות שעושה קובץ ההתקנה למערכת, האם כל הרכיבים שדרושים להתקנה טובה נמצאים. וורנינגים כמו הסימן הצהוב הזה לא מטרידים אותנו, לעומת זאת סימני קריאה אדומים לא נוכל להמשיך איתם. כרגע המצב אצלי בסדר ואני יכול להמשיך. במסך הבא נבחר את האפשרות SQL Server Feature Installation. כל שאר האפשרויות הן אפשרויות מתקדמות יותר. במסך הבא אנחנו בוחרים את הפיצ'רים שיותקנו. כמו שאתם בטח יודעים, SQL Server זה משפחה של הרבה מאוד מוצרים. לא נרצה להתקין את הכל כי זה סתם מעמיס לנו על המערכת. נרצה להתקין רק את הדברים שבהם נשתמש. את הפיצ'רים הבאים אנחנו ממליצים להתקין, אז בואו נתחיל. Database Engine Services, Data Quality Services, Analysis Services, Reporting Services, Data Quality Client, SQL Server Data Tools, Client Tools Connectivity, Integration Services,
Client Tools Backward Compatibility, Documentation Component, Management Tools Basic ו-Management Tools Complete שסומן גם כן. זה הכל. עוד בדיקות של המערכת הסתיימו בהצלחה. במסך הבא אנחנו בוחרים את האינסטנס שבו ה-SQL Server ירוץ. על אותו מחשב אפשר להתקין מספר SQL סרברים שכל אחד משמש כשרת בפני עצמו. בגלל שזו ההתקנה הראשונה שאנחנו הולכים לבצע, אין שום בעיה להמשיך עם האפשרות הדיפולטית של Default Instance ולהתקדם למסך הבא. בדיקה שהשטח בדיסק מספיק למהלך ההתקנה. הגדרות השרת. במסך הבא אנחנו רואים בעצם את הסרוויסים שמריצים כל סרבר. האם הסרוויס ירוץ בצורה אוטומטית, ידנית? במסך הזה לא נצטרך להגדיר בשלב הזה שום דבר, אבל בטאב למעלה של Collation, שבעצם זאת שפת ברירת המחדל של הדאטאבייס, שהאפשרות שבחורה היא SQL Latin 1 General CP1 CIAS כמו שמופיע בתמונה, ונמשיך קדימה. במסך הבא נגדיר את ההרשאות כניסה ל-SQL Server. בטאב הראשון של Server Configuration נבחר באפשרות Mix Mode. נבחר סיסמת System Administrator SA חזקה, סיסמה שנוכל לזכור אותה. יש חשיבות רבה לסיסמה הזאת, מציע שתרשמו אותם בצד לפניכם. אחר שהקלדנו את הסיסמה, נלחץ על לחצן Add Current User. בעצם מה שאנחנו עושים עכשיו, אנחנו מאפשרים להתחבר ל-SQL Server עם היוזר הנוכחי של ה-Windows, ועם הסיסמת System Administrator שהקלדנו לפני רגע. אלה ההגדרות היחידות שצריכים להגדיר במסך של Database Engine Configuration. המסך הבא, הגדרות של Analysis Services. נשאר עם האפשרות של Multi-Dimensional and Data Mining Mode, וכמו במסך הקודם, נוסיף את המשתמש הנוכחי. הגדרות Reporting Services, נשאר עם ההגדרות של Install and Configure. Next גם במסך הבא. עוד בדיקות מערכת, ואנחנו מוכנים להתקנה. ההתקנה תארך בין 10 ל-20 דקות. את כל הגדרות הקונפיגורציה שעשינו במהלך ההתקנה, הסטאפ שומר בתיקייה הזאת. זאת אומרת שאם תיקחו את הקובץ הזה ותתקינו את ה-SQL Server מחדש, לא תצטרכו להגדיר את כל ההגדרות שהגדרנו עד עכשיו. נתחיל את ההתקנה. ברגע שההתקנה הסתיימה, כל מה שנשאר לנו לעשות, לוודא שהוא הצליח להתקין את כל הקומפוננטות, כל הפיצ'רים, ללחוץ על Close ולבדוק שבאמת ה-SQL Server הותקן כראוי. נלך לתפריט התחל, All Programs, נחפש Microsoft SQL Server 2012, נלחץ על SQL Server Management Studio, התוכנה תעלה, נתחבר לדאטאבייס Engine עבור השרת המקומי, נלחץ Connect, ווואלה, סיימנו את ההתקנה. בהצלחה.